ואלימות והזנחה שולטים במקומות האלה באופן קבוע במוסדות ובהוסטלים. עדויות שמגיעות אלינו מצביעות על חשד להתעללות אלימה והזנחה בהוסטל ילדים אוטיסטים. עשרות חוסים שטוענים שחוו אלימות קשה מצד אנשי הצוות. שהיו את המורה הזרה על המקום. קשה להישאר אדישים לתמונות הקשות שהתפרסמו בשנים האחרונות ממוסדות לאנשים עם מוגבלויות, בהם נראים מטפלים מכים ומשפילים דיירים. אבל אלימות מסוג אחר, קשה לא פחות, מתחוללת יום-יום כמעט בכל המוסדות הפרטיים לאנשים עם מוגבלויות בישראל. הלאה. מרתון? כן. אתה הולך להיות שם מדריך? כן. זה בערך שתיים שלושה דצפיות, ואחר כך באמת להיכנס ככה לטלם, תלוי ביכולות שלך כמובן. תודה, בהצלחה. תודה רבה. בחודשים האחרונים אנחנו בשומרים תיעדנו את הנעשה במצלמה נסתרת באחד מהמוסדות לנערים עם מוגבלויות בצפון הארץ. תחקירן שלנו התקבל לעבודה במוסד והגיע להתלמדות כמדריך במשך שלושה ימים. רק כשמביטים בחומרים אפשר לקבל מעט מהרושם לאיך נראים חיי היום יום במוסד ועד כמה מהר ורחוק הכל יכול להידרדר לאלימות. יש לי ממנו להתרסק, אז כבר ראתתי. המציאות הקיימת היא, גם יש אלימות על בסיס קבוע ויש הזנחה על בסיס קבוע. מה זה אומר אלימות והזנחה? זה לא בהכרח מכות רצח, אבל זה כרוניקה כזאת של הזנחה. זה אומר ארבעה אנשים גרים בחדר אחד, זה אומר שלאף אחד מהם אין בגדים אישיים. גם העולות שלכם לא מסודרים. בגדים. זה נעול גם, ארונות נעולים. שהאוכל הוא אוכל גרוס שכולם מקבלים את אותו, את אותה דייסה שפשוט נשפכת על, על הצלחת שלך ואתה צריך המון חשק וכוח לאכול אותה. שאף אחד לא טיפל בשיניים שלך במשך שנים, שיכול להיות שאתה בכלל עושה הפרעות התנהגות קשות בגלל שיש לך כאבי שיניים נורא קשים. אז אסרגל למשל דייר מאוד אלים, מאוד אלים. כן? כן. מתי יש אי שקט, אז נצטער שם. מה זה אי שקט? כאילו יש בחור שהוא משתולל, כאילו, לא עושה בעיות. אוקיי, אז נצטער שם אחר שירגע. אוקיי, אוקיי. סדר יום הוא סדר יום מאוד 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 משמים. כולם קמים באותה שעה, כולם נכנסים לישון באותה שעה. כשאתה קם בבוקר, יש את הסדר הקבוע לכולם ביחד. יכול להיות שלא יחליפו לך בגדים בבוקר, ממילא אתה לא יוצא לשום מקום. אם יש תעסוקה כלשהי, זה יושבים ליד השולחן ועושים דברים שילדים קטנים עושים. פאזלים לאנשים בני 50, פטריות, להכניס פטריות למקום שלהם. אנשים עם מוגבלות הם לא מטומטמים, והם יודעים שנותנים להם לעשות דבר של ילד בן שנתיים. בצהריים מכניסים אותך למיטה, מנוחה של צהריים. איש בן 40, במלוא כוחו, צריך לשכב במיטה עכשיו, משעה 1 עד 4. אין סיכוי שהוא יעשה את זה. הוא קם, הוא מתחיל להסתובב. הוא הפרעת התנהגות, מוכרחים לתת תרופה כלשהי, כדי שהוא ישכב במיטה. ב-4 אתה קם, אז יש לך את התפוח עם ההוגיה. אותו דבר אני רואה בכל הבתים. בכל מקום זה אותו דבר. חיית ארוחות, כן. פרוסה עם טחינה או גבינה, פרי. נכון, אבל פשוט בכל דירה יש אנשים שאוכלים, אנשים שאוכלים למשל מרוסק. ושוב פעם אתה יושב בלי כלום. מה אתה עושה? יושב ובוהה בטלוויזיה, בדרך כלל בתוכנית שנוחה למדריך. בדרך כלל ערוץ סביב הפתוח. מה להם ולערוץ סביבה בכלל? אני רואים בגד באושר. כן, רואים בגד באושר כל יום בשעה 35. בדיוק. אחרי שהוא מצחצח שיניים, לוקח תרופות, אז שמים לגד באושר. לפני כן אין מצב. כשאתה חוזר על הדבר הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כל יום אתה הופך להיות אפס. וזה בטוב, ברגיל, לא כשיש אלימות כבדה. איזה בן אדם יכול לחיות ככה עכשיו 50-60 שנה? אתה נכנס בן 20, אתה יודע שאתה עד גיל 80 תהיה ככה, לא תמרוד בזה? היום מה שמדינת ישראל נותנת, אלה המקומות, מוסדות והוסטלים, מקומות גדולים שאתה מכניס לשם, שם מקבלים את כל הטיפול, ואם אתה אדם עם מוגבלות קשה, זה כאילו די מתבקש שתהיה במקום שבו ניתן כל השירות במקום אחד, ואתה תקבל שם את הכל. אבל זה לא נכון, היום בעולם יודעים שהמקומות האלה הם מקומות מאוד מסוכנים, וכמה שאתה בן אדם עם מוגבלות יותר קשה, זה יותר מסוכן לך. מדובר בבחור על הרצף. היה דייר במעון רמות חיפה, מעון לחוסים. 2017 הייתה תקיפה ראשונה שלו על ידי מטפל מסוים.
2019 הייתה תקיפה נוספת שלו, אחת יותר מדי, תקיפה מאוד ברוטלית. רק לאחר כמה שעות טובות המעון הועיל לפנות אותו לבית החולים. שבועיים לאחר מכן הוא בעצם נפטר. ההתנהלות של המעון במקרה הזה הייתה כושלת לחלוטין. יש פה שורה ארוכה של מחדלים, של תקיפות, של עצימת עיניים, והמעון פועל, כרגיל. יעל מאובחנת עם אוטיזם בתפקוד בינוני גבוה. עד גיל 21, כשיעל הייתה במערכת החינוך, אז היא הצליחה להשתלב מאוד יפה גם בחינוך רגיל. עם המעבר למשרד הרווחה בגיל 21, מאוד מאוד דחפו את אמא שלי להוציא אותה מהבית למוסדות. כשיעל הגיעה לגיל 23, הגענו לאיזושהי מסגרת חדשה, הוסטל חדש באזור השרון. היא הייתה בו הבת היחידה בהתחלה. אמא שלי הייתה מבקרת שם לעתים תכופות, אז היא הייתה רואה דברים מזעזעים. הדיירים הבוגרים יושבים בסלון יחד עם יעל, ופשוט מעוננים לידה עם הכל בחוץ. מטפלים מסתובבים מסביב, אף אחד לא עוצר את זה. אנחנו יודעים על פגיעות פיזיות שיעל חוותה, קביעות במקלחת שלא היו אמורות לקרות. באחת הפעמים אפילו אמא שלי נכנסה לחדר ומצאה אותה ערומה עם המטפל שלה. שאלה את יעל מה הוא עשה איתה בחדר, אז היא אמרה שהוא נשק אותה בשדיים. טריגר לכל ההוצאה שלה משם, כי באמת הבנו כבר שזה מזעזע, היה שרצו לאשפז את יעל במיון פסיכיאטרי בלי שום סיבה. וככה עברנו ארבעה כאלה. אף אחד מהם לא ידע להתמודד עם התנהגות מאתגרת כמו של יעל. את המסגרת האחרונה סיימנו בזה שהחלטנו שאנחנו לא מוכנים יותר להעביר אותה עוד ועוד מוסדות. השורש לבעיות ולהזנחה במוסדות האלו בסופו של דבר כלכלי. המוסדות, כאשר 30 מהם פרטיים ורק 11 ממשלתיים, ממומנים על ידי משרד הרווחה כמעט באופן בלעדי. הכספים האלו אמורים לממן צרכים בסיסיים לדיירים, כמו מקום לישון, בגדים, אוכל, בידור, פעילויות פנאי, אבל בפועל השירותים הללו לא תמיד ראויים מספיק, ולפעמים הם נמנעים לחלוטין מהדיירים. הגופים המפעילים, המסגרות המפעילות, מקבלות ממשרד הרווחה פר ראש. זאת אומרת, על כל אדם מקבלים סכום. הסכומים נעים בין 12-13 אלף שקל לבין 20-22 אלף שקל. בסכומים האלה, על פניו, אנחנו בהיגיון שלנו אומרים, אפשר היה לעשות המון דברים. כאן סימן שאלה מאוד מאוד גדול. איפה הכסף הזה ולאן הוא הולך? מה שאני כן יכולה להגיד בוודאות זה שהדיירים שמקבלים שם את השירות הדפוק שהם מקבלים, לא רואים אפילו לא שמינית מהכסף הזה. אתה נמצא שם, אתה מקבל את קצת אוכל, מדריך אחד על 6, 7, 8, 9 אנשים, אפס הוצאות והכנסות שהן הרבה הרבה יותר גבוהות. המקומות האלה מופעלים על ידי חברות, כמו דנאל, כמו אלאור, שעלתה לכותרות בעניין של בני ציון, כמו רמות. אלה חברות למטרות רווח, והם אמורים לקבל סכום כסף מסוים שיהיה הרווח שלהם, וזה בסדר גמור. אבל יש אפס שקיפות. זה משרד הרווחה שצריך לתת את התשובות. איפה הכסף? כמה אתה נותן? כמה מתוך זה הולך לרווחים? וזה האינטרס שלו לעשות את זה. במקום זה ישבו בוועדת שקיפות ושום כלום. גיבו את המעונות, לא לתת את המידע הזה. המדינה משקיעה בדיור חוץ ביתי לאנשים עם מוגבלויות כ-2.5 מיליארד שקלים בשנה. מרבית הכסף מגיע למוסדות ועמותות ורק מקצתו לדיור בקהילה, שנחשב לפתרון נכון יותר עבור דיירים. ממש לאחרונה עבר חוק מהפכני שמבקש לעשות שינוי בתחום ולהקצות סכום כסף משמעותי לחיים עצמאיים בקהילה. אבל הדרך ליישומו עוד ארוכה. היום באמת בכל העולם הולכים בכיוון של חיים בקהילה. משני סוגים. סוג אחד זה הדיור המוגן, קבוצות קטנות מאוד של אנשים, בעולם זה עד 4 אנשים, בישראל זה עד 6 אנשים, שחיים ביחד עם צוות, אבל הדירה נמצאת בתוך בניין מגורים רגיל, עם שכנים, פתוח, נכנסים, יוצאים, וכל השירותים הם שירותי קהילה. הרופא הוא מהקהילה, וזה חשוב מאוד. הוא לא מקבל משכורת מהמפעיל. אם הוא יראה שיש פה שטף דם גדול מנשיכה, הוא ידווח. תעסוקה היא תעסוקה, שוב, שניתנת על ידי מפעיל אחר. שכנים רואים אם אתה יוצא עם בגדים לא טובים. יש את הפיקוח של הקהילה, שהוא הפיקוח הטוב ביותר שיכול להיות. אז זה הדיור המוגן. יש את הדיור העצמאי, שזה אומר, אתה חי את
את החיים שלך עצמך כמו שאתה רוצה לחיות אותם. אתה בוחר מי השותף שלך, אם אתה רוצה בכלל שותף לגור איתו. הדירה רשומה על שמך. סדר היום הוא סדר היום שלך. אתה מקבל תומך עצמאות, התומך עובד איתך. אנחנו חייבים להאחז בזה שמה שנכון לכלל האוכלוסייה, נכון לאנשים עם מוגבלות. כל מה שצריך זה התאמות. איזה חוג את הכי אוהבת אחרי צהריים? יש לך חוג אופניים, יש לך את הקבוצה החברתית של דקל יוסף, ויש לך חוג אומנות, נכון? כן. מה את הכי אוהבת לעשות? או שאת אוהבת סתם לשבת במחשב ביוטיוב שלך? אני אוהבת סתם לשבת במחשב ביוטיוב שלי. יעל גרה בבית משלה, בבניין דירות, יש לה שכנים מקסימים שדופקים בדלת ושואלים אם צריך לעזור במשהו, ואני חושבת שהיא שמחה ומאושרת, ואנחנו ישנים טוב בלילה. ואני זוכרת שדיברתי עם אמא שלי בטלפון, והתחלנו ככה לעשות חישובים, כמה יעלה לנו שכר דירה, כמה תעלה מטפלת ואוכל וכל המסביב. אמא שלי אמרה לי, רוני, תקשיבי, לא מעניין אותי כמה זה יעלה, אנחנו הולכים על זה. אנחנו נסתדר. מצאנו במקרה דירה שהיא מאוד מאוד זולה, כי היא עוד שנייה הולכת לתמה. מצאנו את דומה, המטפלת, המהממת. אבל אנחנו קורסים תחת הנטל הכלכלי. שיעל הייתה במוסד, המדינה בעצם מממנת אותה במוסד בסכום של עד 20,000 שקל. בפועל הכסף הזה לא מגיע ליעל. כשאנחנו הוצאנו את יעל הביתה, אמרנו למדינה, תנו לנו את הכסף. אנחנו נדאג ליעל באמת, היא באמת תהנה מכל שקל שהיא תקבל מהמדינה. אנחנו מוכנים לתת קבלות, כל מה שצריך. נעננו בשלילה, ולא פעם אחת. והיום אנחנו באמת קורסים. זאת אומרת, אנחנו מוסיפים סדר גודל של 7,000-8,000 שקל בחודש מהכיס. הצלחנו כן לגייס ממש מעט תרומות שיכולות להחזיק אותנו לעוד חודש, חודשיים, ואחר כך לא נוכל להמשיך להחזיק את הפרויקט הזה. את שמחה פה? נראה לי שכן. החיים בקהילה, הנה, זה יכול לקרות. זה בהחלט יכול לקרות, וכל מה שצריך זה מישהו אחד אמיץ למעלה, שירים את הכפפה ויעשה את זה. אני מאמינה שכל אדם עם מוגבלות, לא משנה איזה מוגבלות, גם אנשים ברמה סיעודית מסוגלים, וזכותם לגור בקהילה בחיים שהם רוצים והם בוחרים. אני חושבת שהמוסדות האלה שוללים כל כך הרבה זכויות מהאנשים האלה. זכויות שלי ולך יש באופן טבעי הזכות לבחור איפה נגור, עם מי נגור, מה יהיה לנו במקרר לאכול, לאיזה חוגים אנחנו רוצים ללכת. כל הזכויות האלה בעצם נשללות ממנה כשהיא גרה במוסדות האלה. אני חושבת שאין תחליף לחופש הזה.